פרק סמך גימל. מי זה בא מאדום חמוץ בגדים מבוצרה? זה הדור בלבושו, צועה ברוב כוחו. אני מדבר בצדקה, רב להושיע. מדוע אדום ללבושך ובגדיך כדורך בגד? פורה דרכתי לבדי ומעמים אין איש איתי. ואדרכם באפי וארמסם בחמתי, ויז נצחם על בגדי וכל מלבושי אגאלתי. כי יום נקם בלבי ושנת גאולי באה, ואביט ואין עוזר, ואשתומם ואין סומך, ותושע לי זרועי, וחמתי היא שמחתני. ואבוס עמים באפי, ואשקרם בחמתי, ואוריד לארץ נצחם. חסדי אדוני אזכיר תהילות אדוני, כעל כל אשר גמלנו אדוני, ורב טוב לבית ישראל, אשר גמלם כרחמיו וכרוב חסדיו. ויאמר, אך עמי המה, בנים לא ישקרו, ויהי להם למושיע. בכל צרתם לא צר, ומלאך פניו הושיעם, באהבתו ובחמלתו הוא גאלם, וינטלם וינשאם כל ימי עולם. והם ממרו ועיצבו את רוח קודשו, ויהפך להם לאויב, הוא נלחם בם. ויזכור ימי עולם משה עמו, איה המעלם מים את רועי צונו, איה השם בקרבו את רוח קודשו. מוליך לימין משה, זרוע תפארתו, בוקע מים מפניהם לעשות לו שם עולם. מוליכם בתהומות, כסוס במדבר לא ייכשלו. כבהמה בבקעה תרד, רוח אדוני תניחנו, כן נהגת עמך לעשות לך שם תפארת. הבט משמיים וראה מזבול קודשך ותפארתך, איה קנאתך וגבורותך, המון מעך ורחמך, אלי התאפקו. כי אתה אבינו, כי אברהם לא ידענו, וישראל לא יכירנו, אתה אדוני אבינו, גואלנו מעולם שמך. למה תטענו אדוני מדרכך, תקשיח לבנו מיראתך, שוב למען עבדיך, שבטי נחלתך. למצער ירשו עם קודשך, צרינו בוססו מקדשך, היינו מעולם לא משלת בם, לא נקרא שמך עליהם, לו קרעת שמיים ירדת, מפניך הרים נזולו.